כן, מה השאלה? האם להגיד לילד משפטים מעודדים חיוביים כדי לחזק אותו? כן, למה לא? שאלה דווקא נכונים. מה שאת אומרת? לא רגע, רגע, תאמין שאתה סופרמן שאתה יכול לעוף באוויר? מה לדוגמה נגיד? בוא נראה מה בטוח נכון. נגיד לילד, תקשיב, אתה סופרמן, אתה יכול לעוף באוויר. זה ייתן המון ביטחון עצמי. לא, הוא גם יודע שהוא לא... את פה בכלל? לא. אז אני שואל שאלה. עכשיו, אם אתה תגיד לו, אתה סופרמן, אתה יכול לעוף באוויר, זה ייתן לו הרבה תחושת ערך? כן, עד שהוא ינסה ויפול, נכון? יפה, אז זאת אומרת, ודאי לנו שאם הוא בטוח לא יכול לעשות את זה, למרות שאנחנו נפמפם לו את האגו למספר שניות עד שהוא ילחץ בקרקע, אנחנו לא נגיד לו את זה, זה נכון? יפה. להגיד לו, תקשיב, אתה נכה, אתה לא יכול ללכת, כשהוא יכול ללכת, אנחנו כנראה גם לא נגיד לו, כי אנחנו נגביל אותו, נכון? אז מה השאלה בעצם? איפה השאלה? אם נשקר אותו קצת? מה השאלה? אם זה לא נכון, למה שנגיד לו? אני הוא מפחד מאוד מהמבחן, ואני רוצה לעודד אותו שלא יפחד, הוא יצליח, אתה תצליח. כאילו, נכון, יש סיכוי שהוא לא יצליח. חכי, חכי, להגיד חכי. להגיד לו את זה, איך להגיד את לו את זה? את פה או לא פה? לא, אמרתי לך שלא. אבל, אז אם את לא פה, אני אדבר אליך. כי אמרתי, חכי, את המשך את השאלה. שאבי אמרה, אני רוצה לעודד אותו, שלא יפחד, שהוא לא יפחד, שהוא יצליח שזה נכון, אבל זה שקר. כי עכשיו, אם הוא מפחד להיכשל, יש שתי אפשרויות. או לא משנה אם תיכשל, או אתה בטוח תצליח. עכשיו היא רוצה לפתור את הבעיה רק דרך אתה בטוח תצליח, ומה האמת? שלהגיד למישהו אתה תצליח, אז מתי שהוא תסבלי הרבה יותר. ההוא שקרא את השלט אל תפחד אתה תצליח, את אולי מחזקת לו את הביטחון, אבל אחרי שהוא ייכשל פעם ראשונה, פעם שנייה, איבדת אותו. אחר כך גם שהוא יוכל להצליח הוא לא ייגש למבחן. כי אמרו לו שהוא הצליח וזה לא עבד. אז גם שיהיה בטוח שהוא יכול להצליח הוא לא ייגש להם. הוא אומר, אבל פעם חשבתי שאני יכול להצליח ולא הצלחתי, נכשלתי. ולכן זה לא הניסוח הנכון. אם ילד לדוגמה נגיד אומר אני מפחד לקשר למבחן, תקשיב, תן לעצמך צ'אנס להצליח. זהו, בוא תנסה להצליח במבחן ותראה מה אתה יכול לעשות הכי טוב. לא יודע, משפטים כאלה, כאילו מי אמר תאמין בעצמך? מה זה אתה, מה זה, כאילו מה זה מי אומר תאמין בעצמך? ואם הוא לא הצליח, מה יקרה? את הבנת או לא הבנת? או שזה לא מקובל עליך תשובה? מה התשובה הייתה? לנסח את זה קצת אחרת. נכון, במשפטים שלא יוצרים לו סטרס שהוא חייב להצליח ולא משפטים שקריים. אם אתה שקיר אותו פעם, פעמיים, שלוש, אין משמעות יותר למשפטים האלה. ואז לא רק ש... גם אין משמעות למשפטים, גם הוא איבד אמון במערכת, גם הוא איבד אמון בעצמו, והכל בגלל שאמרת לו להאמין בעצמו במשהו שהוא לא יכול. זאת אומרת לו, תאמין שתצליח והוא לא מצליח, דפק לו את כל רצף ההמשך. הבנו את זה? פשוט, אתה מסכים? רגע, שנייה. מה את אומרת? אז מה היא בעצם צריכה לומר לה, מה היא צריכה לומר לו? אתה עושה את המאמצים האישיים שלך ו... מה הבעיה של הילד? מה, איך הכל מתחיל? שנגיד הוא מרגיש שהוא לא מצליח במקצוע מסוים וחשוב לנו לתת לו הרגשה ש... אם עד עכשיו הוא לא הצליח, וכל הציונים שלו הם מאוד נמוכים, זה עדיין לא אומר שהוא חייב להישאר במצב הזה, מאוד יכול להיות שהוא כן יכול להשתפר. אז אפשר לכתוב. אז אפשר להגיד לו. כשמוכרים למישהו לא טוב, מה כותבים לו בלוט? אתה יכול להצליח, נכון? אומרים לו להצליח, אומרים לו אתה יכול, נכון? נכון. יפה, אתה יודע, לא משנה מה קרה עד עכשיו, אתה תמיד יכול להצליח יותר. או תמיד תראה את האפשרות שלך להצליח עוד יותר. או בוא תיתן לעצמך צ'אנס לגלות את היכולות שלך. או גם עצם זה שאתה עושה מאמץ ואתה לומד. היא מדברת על שילוט שזה משהו שצריך להתאים לכולם, היא לא אומרת משהו פרסונלי לילד. אם זה פרסונלי לילד אפשר להגיד לו משהו אחר, אפשר להגיד לו תקשיב, תבין, אתה בסדר איך שאתה, אבל בוא תנסה, בוא תראה, זה אם זה פרסונלי זה משהו אחר. אנחנו צריכים איזה סלוגן כזה. סלוגן שאומר, אתה לא יודע כמה אתה יכול, או אתה תמיד יכול עוד, או אף פעם אל תמנע מעצמך לנסות שוב, אל תמנע מעצמך לנסות שוב, או מה שהיה, אתה תמיד יכול שיהיה יותר טוב. משפטים כאלה, לא משפטים של אתה בטוח. בטוח אתה תדפוק אותו. רוב האנשים שחושבים שלילי, זה כמעט שהם חשבו חיובי, לא עבד להם, אמרו לו שלילי. אתה מאמין בעצמך, זה לא מצליח, ואז אתה מפסיק להאמין בעצמך, ואז גם כשאתה יכול, אתה אומר, אני לא יכול.
יש את הסיפור על הפיל, נכון, שהוא היה קטן והוא רצה לברוח וניסה והוא לא הצליח, ואז גם שהוא גדל הוא לא הצליח. למה? כי הוא האמין בעצמו שהוא יכול, הוא לא באמת יכל, הוא לא באמת יכל לברוח, אבל הוא אמר, אני אברח, הוא לא הצליח, אני אברח, הוא לא הצליח, ואז הוא אמר, טוב, אני לא יכול, ואז גם שהוא יכול הוא לא מנסה. הכל מתחיל בזה שהוא שיקר את עצמו, שהוא חשב חיובי. ברגע שהוא חשב חיובי, הוא אמר, אני יכול, ואז הוא לא הצליח ונדפק. אמת או לא?